ערב טוב לכולם. אנחנו היום נדון קצת ונדבר בעניינים של פרשת שלח. זה יוצא בין פרשת בעלותך לבין פרשת קורח. אנחנו בספר במדבר, למי שעדיין לא יפנים. הפרשה הזאת מדברת על אחד האסונות היותר גדולים שקרו לאבותינו בזמן יציאת מצרים, בתקופת המדבר, כאשר הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה לשלוח אנשים לתור את הארץ, שיסתכלו בטוב הארץ, שהשם עומד לתת לנו ארץ טובה, זבת חלב ודבש, והמרגלים הוציאו את דיבת הארץ וגרמו לעם להתמרמר וכמעט לסרב לגמרי להיכנס לארץ, עד כדי כך ממש מרדו בהשם מרד כללי. בכלל, אם תשימו לב, הרבה מהפרשות, פרשה שעברה אסון, מתו המון המון בגלל תאוות הבשר. המקום נקרא קברות התאווה. קברות התאווה. בגלל שרצו בשר, השם הביא להם בשר ולקח אותם מן העולם. השבת הקרובה הולכים לדון במה? אנשים עם נגיעות, פוליטיקה, מוכנים שהעם יסבול בשביל הקרש שלהם. יש להם אינטרס אישי, מעדיפים את האינטרס האישי שלהם על האינטרס הלאומי. כמו נתניהו וחבריו, או חלק מחבריו, תודה. כמו שאתם רואים, מה שקרה היום עם ההסכם העלוב שחתמו עם טורקיה, שממש מרתיח את הדם. רק שחשבנו כבר שראינו הכל, תמיד יש הפתעה חדשה לרעה. חשבת שכבר ראית את כל הטמטום האפשרי אצל הפוליטיקאים, ומסתבר שתמיד אפשר עוד. כבר לא האמנתי שאני אראה טמטום כזה מימיי. שהתקיפו את החיילים שלנו, המחבלים האלה, ימח שמם, רוצחים בדם קר, באים באונייה, נכנסים לכיוון שטח טריטורי של ישראל, מתקיפים את החיילים שלנו שבאים לבדוק מה קורה שם בספינה, יש נשק, אין נשק. כל מדינה אחרת הייתה נוהגת בדיוק אותו דבר. הם התקיפו את חיילינו, חיילינו קיבלו מכות, נפצעו, התגוננו בפניהם, הרגו להם כמה מהאנשים בעל כורחם, ועכשיו החליטו הממשלה הגאונית שלנו לחלק להם 22 מיליון דולר למשפחות של הרוצחים האלה. כיוון שהם נרצחו, ככה הם מסתכלים על זה, אז עכשיו הם באים בדרישות שישלמו להם פיצויים, והממשלה הגאונית שלנו החליטה לשלם לרוצחים פרס, לתת לטרוריסטים פרס, כמו שהם כבר נוהגים לעשות 50 שנה, רק לחלק פרסים לטרוריסטים במקום למחוק אותם מעל פני האדמה בלי שום רחמים. נותנים להם רק פרסים וסוכריות. איך לא יקב הלב, תגידו לי אתם, שיושבים כאלה ליצנים בראש העם? לא סתם כתוב בנביא יחזקאל, בנביא ישעיה זה כתוב, שמעונה אנשי לצון, במילים אחרות, ליצנים, המושלים בעם. קראתנו חוזה עם שאול, שמנו כזב מחסנו. שם כתוב ככה. אנחנו אנשי בלוף, חיים בשקר, מתחבים אחרי השקר. אנשי הלצון, המושלים בעם בירושלים, הכוונה אלה שיושבים בממשלה, בשלטון, קורא להם אנשי לצון הנביא. תראו איזה נבואה מבהילה זאת. ואונקולו שם מתרגם, שלמה שלומכן עם מחבלה לא יתקיימון. השלום שלכם עם המחבלים לא יתקיים. אי אפשר לעשות שלום עם מחבלים, במיוחד לא ישמעאלים, כן? בכל אופן, קרו כאן כמה טעויות חמורות מאוד. 22 מיליון דולר זה לא סוף, זה לא ביג דיל בשביל מדינה, זה לא כסף גדול. זה לא, אפילו גם אם היה רק מיליון, זה עדיין מרתיח את הדם. למה?
בגלל שמה שפחדתי שיקרה, איך אומרים, את אשר יגורתי בא לי. כבר הרוצחים האלה, זועבי וחבריה, אימך שימם ושם זכרם, שיושבים אצלנו בכנסת בגלל הדמוקרטיה המטופשת הזאת, שנותנת למחבלים שונאי ישראל לשבת בתוך ממשלת ישראל ומתוכה להרוס את עם ישראל, ואף אחד לא פוצה פה. כבר הודיע היום שהתשלום הזה זה הודעה באשמה, שאנחנו אשמים. הודענו שעכשיו אנחנו אשמים, שאנחנו הרגנו אותם, לא הם אותנו. הבנתם? עכשיו השוטר מודש לגנב שהוא אשם. הגנב יצא גדול, איך אומרים? הרוצחים גם מקבלים כסף על עליהם. ודבר נוסף, כל טיפש מבין שטורקיה במצב הכי קשה שהיא הייתה אי פעם. פוטין הכניס אותם לחרם, שם עליהם סגר, הכניס את הסחורות שלהם לסגר, נוקט נגדם כל מיני אמצעים מאז שהם הפעילו את המטוס הרוסי. הצרות שיש להם, טרור, פצצות שמתפוצצות שם, טרוריסטים, אייסיס בתוך טורקיה, מחתרת קורדית, הם בצרות גדולות, כל העולם לאט לאט מכיר בשואה הארמנית, הם לא יודעים מה לעשות, יש להם מיליונים, מאות אלפים של פליטים שם. טורקיה במצב נואש, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה צבאית, מכל הבחינות, והם מפסידים בגדול מזה שהם ביטלו את היחסים שלהם עם ישראל לשש שנים. הקדוש ברוך הוא הנחית עליהם מכה אחרי מכה. קודם כל רק מזה שהישראלים הפסיקו לנסוע לשם, הם מפסידים מיליארדים של דולרים כל שנה. זה לא איזה יצואנית נפט גדולה שיש להם הכנסה של מאות מיליארדים, כן? הם תלויים בתיירות. והתיירים הכי טיפשים שהולכים לשם, מי הם? ישראלים, שהולכים נותנים כסף לשונאי ישראל. במקום לתת ליהודים בארץ, הולכים לשם לתת להם כסף. למה? כי זה יותר זול. מה נעשה? בארץ הכל יקר, באילת הכל יקר, או מעדיפים כבר לנסוע לשם, זה יותר זול. איי, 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 איי. והממשלה, במקום לראות מה קורה, במקום ללכת ולהגיד למלונות באילת או בכל המקומות שאנשים העם אוהבים ללכת, כן? רק לא יכולים לשלם את המחירים, בשביל שכסף ישראלי לא יצא לחוץ לארץ, בואו נעזור לכם, נספסד חלק כדי שהישראלים ילכו יבזבזו את הכסף אצל יהודים בארץ, שיתנו פרנסה איש לאחיו. במקום שהממשלה תנקוט צעדים כאלה, הרי אף טורקי לא בא לארץ, אף אחד, לא מכניסים לנו דולר הטורקים האלה בשנה. מי מהם בא לארץ? אצלנו מיליון תיירים היו הולכים נוסעים אליהם כל שנה בלי הפסקה, כל יום מטוסים אליהם. אז מה יצא מזה? הם גם מפסידים מבחינת תיירות, הם גם מפסידים מבחינה צבאית שהיינו עוזרים להם בלי סוף, גם מבחינת מחשוב, תוכנות, ריגול, מוסד, היינו איתם יד ביד. הם מפסידים גם פה, גם הקורדים מתגברים עליהם, גם הבעיות שיש להם בתוכם עם הטרור, גם רוסיה מחקו אותם ונוקטים נגדם כל מיני צעדים, הורסים אותם לאט לאט. הם בתוך בור עמוק מכל הכיוונים. מי רץ להציל אותם? הגאון בנימין נתניהו. שומעים מה מדובר פה? ועוד מחלק להם כסף. הם היו צריכים להביא אותם על ארבע, על ארבע. רוצים איתנו לחדש איתנו את היחסים, אתם תשלמו לנו פיצויים. על זה שהתקפתם אותנו, התחלתם איתנו במלחמה, שלחתם אונייה לישראל עם טרוריסטים להתקיף אותנו. זה הצהרת מלחמה, אתם צריכים לשלם. לא תשלמו, גם עוד אלף שנה לא יהיה אתכם שלום. לא צריכים אתכם. מה אנחנו צריכים אותם? תסבירו לי, מה? מה אנחנו צריכים את טורקיה? מה הם תורמים לנו בכלל? הרי אם ישראלי עדיין ילך לשם, עדיין כמעט כולם שונאים אותו. אני הייתי שם באיסטנבול, אי אפשר שם ללכת עם כיפה, אי אפשר, חייבים איזה כובע ברט. יהודי לא יכול ללכת שם עם כיפה. בכל איסטנבול אין חנות יהודית אחת של אוכל, של כשר. אין אוכל כשר באיסטנבול. גרים שם אלפי יהודים, הרבה מהם התחילו לשמור שבת, מאז שתרגמנו את הרצאות שלי לטורקית, חילקנו שם הרבה חזרו בתשובה, שומרים שבת, נוסעים לישראל עם מזוודות למלא אותם באוכל וחוזרים באותו יום.
צריכים לנסוע לישראל במטוס להביא אוכל כשר, נקניקים, גבינות, זיתים, לחמים. אין חנות פיצה אחת כשר שם, פנאפל, איזה סטקייה, איזה מקולת, כלום, שום דבר. פוחדים אולי. הבתי כנסת שם משוריינים, מעל הגג יש זכוכיות כאלה נגד פצצות, לא יומן שם. יש כמה דלתות, דלת ראשונה אתה נכנס עם משוריינת, עומדים בחוץ שומרי ראש עם אקדחים מסביב לבית הכנסת, אתה נכנס דלת ראשונה, נועלים אותה, אז רק פותחים את הדלת השנייה. יש שומר, כמו בכלא או כמו במפעלי יהלומים, כן? איזה חיים יש להם שם, מזכר? הרבה מהטורקים, ברוך השם, עברו לארץ, לרעננה, לפתח תקווה, הלוואי שלא יישאר שם יהודי אחד. אם כל היהודים יצאו משם, אז השם יקבור אותם לגמרי. היהודים שחיים שם מצילים אותם. תראו מה קרה באיראן, איך שיצאו היהודים משם, חזרו 1,000 שנה אחורה. רוסיה, אותו דבר. יצאו משם כל היהודים, התמוטטה ברית המועצות. ככה היה בגירוש ספרד, ככה היה אחרי השואה, אצל הגרמנים. כל ההיסטוריה, אצל הבבלים, אצל הרומאים, אצל היוונים, אצל הפרסים, כל האימפריות התמוטטו אחרי שהתעסקו עם היהודים, אחת אחרי השנייה. טוב, בכל אופן, נדון קצת בענייני הפרשה. שמשיח יבוא, יגאל אותנו מהפוליטיקאים חסרי הגרם של שכל האלה שיושבים אצלנו בעם ומנחיתים עלינו כל יום מכה חדשה בטמטומם. אם היו בני תורה לפחות, היה להם שכל ישר לדעת מתי נכנעים, מתי לא. יש מצבים בחיים שצריכים להיכנע, אני לא אומר שלא. כי אם לא תיכנע, המצב שלך יחמיר שבעתיים. אבל זה לא היה אחד מהמצבים האלה. הבנתם? למשל, אם היה להם אמונה חזקה בהשם, אז בכלל גם לא צריך להיכנע, אפילו לא לאובמה. אין להם אמונה, לכן כשאין אמונה, השם לא יעזור כל כך. שאין לך אמונה בהשם, הוא עוזר לך פחות. שהאמונה שלך חזקה, השם עושה הכל בשבילך, זה פסוקים מפורשים בתורה. בא הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בפרשה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. למה לתור אותה? הרי השם כבר אמר שזה ארץ זבת חלב ודבש, ואני מביא אתכם לארץ טובה, ארץ אשר השם עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ האבות. יש כבר הרבה פסוקים בתורה שמתארים את הארץ הזאת כמקום הכי טוב בעולם. אז מה צריך עכשיו ללכת לתור את הארץ? מה, לא סומכים על השם שזה מקום טוב? ואני שואל אתכם שאלה, יש מצווה בתורה, או יותר נכון איסור בתורה, שנקרא לפני עיוור לא תיתן מכשול. אסור להכשיל אדם חלש בחולשתו. לא שמים כסף ליד גנב, לא שמים בחורה ליד נואף, לא שמים אוכל לא כשר ליד תאוותן שכל היום אוכל, לא מכניסים אדם למלכוד, לא מציעים לאדם דבר שיודעים שהוא ייכשל בו. התורה אומרת לעזור אחד לשני, לא להכשיל אחד את השני. שיש כללה על העם, כתוב בנביא, איש באחיו ייכשלו. זה כללה, צריכים לברוח מהכללה, לא להכשיל אחד את השני. אז למה השם מכשיל את העם? למה הוא בא למשה ואומר תשלח מרגלים, שלח אנשים ויתורו את הארץ? הרי הוא יודע שיצא מזה רע. הרי מה עכשיו, מה טוב יכול לצאת מזה? שהם יבואו ויגידו ארץ יפה, ארץ נפלאה, איזה עין גדי וטבריה ואני יודע מה, ומספרים איזה יופי ואיזה מזג אוויר ומה שאתה רק רוצה. זה כבר ידענו מהשם, אז מה הם חידשו? רק רע יצא מזה, או שיהיה אותו דבר או שיהיה רע. מה השם אומר לו, תשלח עכשיו אנשים לתור את הארץ? הרי זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. אלא רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא אמר לך תתור את הארץ לראות אם היא טובה או רעה. זה אין פה אבא אמינה בכלל שהארץ רעה. זה אני כבר אמרתי לכם שזה הארץ הכי טובה בעולם, אני מביא אתכם לארץ זבת חלב ודבש, נגמר הסיפור. מה אתה מערער עליי? אני הבעל הבית של העולם, אני בראתי את העולם, אני אומר לך זה החלקה הכי חמודה בעולם, כל העולם יחמוד אותה.
מה זה חמוד? אחד שחומדים אותו, שרוצים אותו, רוצים להיות בחברתו. איזה תינוק חמוד. חמוד, הכוונה, כולם חומדים אותו. בכל אופן, מה הנקודה? השם לא בא ואומר, לכו תבדקו אם הארץ היא טובה או לא. לא, לא, לא. אלא מה? כדי לכבוש את הארץ, אתם תצטרכו להזיע. ארץ ישראל נקנית בייסורים. זה כלל. יש כמה דברים שכדי לקבל אותם בחיים, אתה חייב לעבור ייסורים. ביוד. ייסורים. לא ייסורים. ייסורים. מה? אחד, להיות תלמיד חכם. אף אחד בהיסטוריה לא נהיה תלמיד חכם מבלי שהמית את עצמו באוהלה של תורה. שתהיו עמלים בתורה. אין, לא יצא לעולם תלמיד חכם שהיה לומד תורה עם סיגר ומזגן ומסאז'ים. אין, לא יצא כזה דבר. הדרך היחידה להיות תלמיד חכם אמיתי, לא דרשן טוב. דרשן טוב זה משהו אחר. תלמיד חכם אמיתי. דיין גדול בבית דין, בקי בכל חושן ומשפט, בקי בכל הלכה בשולחן ערוך, כל דף בגמרא, בקי בזוהר, בקי בראשונים, רמב״ם, הכל. כל שאלה שאתה שואל אותו ישר הוא מונח בסוגיה. כגון הרב בן ציון אבא שאול, רב אלישיב, רב עובדיה, רב משה פיינשטיין, זצלים, כל אלו שהיו, רב ווזנר, אלה היו גדולי תורה אמיתיים. תראה את הביוגרפיה שלהם. אף אחד מהם לא נהיה מה שנהיה בגלל שהיה לו מוח חריף. יש מלא אנשים בעולם התורה עם מוח חריף וגרם של כלום לא יוצא מהם. כלום. 30 שנה היו בישיבות. אתה מסתכל עליהם? שום דבר. סוגיה אחת הם לא מבינים מההתחלה עד הסוף. ההלכה הם תמיד מתבלבלים ומבולבלים. לדבר הם בקושי יכולים. שלא לדבר, לא לכתוב איזה סוגיה בספר, כן? אבל יש כאלה נהיו ענקי תורה. איך? רק על ידי עמל. מי שהמית את עצמו במקום משחקים, במקום כדורגל, כדורסל, טיולים, אין גדי, טבריה, אילת, בתי מלון, שבתונים, כמו שרוב הציבור החרדי היום, לא יצא ממנו כלום. רק אלה שוויתרו על כל תענוגות העולם הזה, ויתרו על הבל הבלים של העולם, ישבו כל יום 15, 16, 17, 18 שעות ועמלו בתורה, שברו את המוח בחום, בקור, בעוני, באושר, עם אישה, בלי אישה. רק אלה נהיו עמלי תורה. נהיו גדולי תורה, סליחה. זהו, אף אחד אחר לא יכול להיות גדול תורה. גם אדם שקיבל זיכרון מתנה מהשם, זיכרון פוטוגרפי, כל מה שקורה זוכר, זוכר כל עמוד, זה לא אומר שהוא תלמיד חכם. בן אדם יכול לדקלם את כל השס בעל פה, זה לא אומר שהוא תלמיד חכם. תלמיד חכם זה אחד שיודע להוציא מהתורה, מהשס, מהפוסקים, הלכה למעשה בכל נידון. הלכה למעשה. פעם הבן של הרב עובדיה, הרב הראשי, סיפר שהוא שאל את אביו, רב עובדיה זצ"ל, על איזה אחד שהוא יודע המון המון גמרות ותורה ו... הוא גם אפילו מחשיב את עצמו פוסק הלכה, שהוא עבר על ההלכות שלו ורואה שכל הפסקים שלו זה הפוך מהאמת, כמעט כולם. אז הוא שאל את אבא שלו, איך זה ייתכן? אדם הרי למד המון תורה, הוא לא היה יכול לדעת את מה שהוא יודע בלי המד של עשרות שנים של תורה. הוא יודע, הוא מדבר, הוא יודע כל גמרא, הוא יודע דברי הראשונים, אבל כששואלים אותו הלכה למעשה, תמיד בסופו של דבר הוא נותן את הפסק כמעט לא נכון, תמיד. שאל את אבא שלו, אבא, איך קורה כזה דבר? אם בן אדם ממית את עצמו בתורה ורוצה להיות פוסק הלכות, לעזור לעם, מה, השם מכשיל אותו משמיים? מה ענה לו אבא שלו, הרב עובדיה? הוא אומר, גם אני ידעתי את מה שאתה שואל. והסיבה לזה, בגלל שאותו אדם לעולם לא מתייעץ עם מי שיותר גדול ממנו בתורה, רק עם מי שיותר קטן ממנו בתורה. מי שיותר גדול ממנו מהאגו שלו, הוא לא מוכן לדבר איתו. מי אתה? אתה יותר מני? אבל אלה, אני יכול להתייעץ איתם, כי כולם יודעים שאני בראש. כמו רב שמתייעץ עם ילד קטן בישיבה. מה זה אומר? שהוא חושב שהילד יודע יותר טוב ממנו? לא, זה לא פוגע לו בכבוד. חמודי מוישלה, מה אתה חושב על הרשי הזה? ואז הילד אמר משהו והביא לו רעיון.
בסדר, אבל הוא לא מתבייש להתייעץ עם אלה שיותר קטנים. אבל לבוא לחכם יותר זקן בשנים ובתורה, אף פעם לא. הוא מוציא פסק הלכה, הוא לא בא לאיזה גדול, אומר לו, כבודו יעיין בפסק, יגיד לי אם זה אמת. כיוון שהוא לא מתייעץ, הכל משבשים לו משמיים. יש בזה כללים. אז תורה נקנית בייסורים. משיח, חייב שיהיה חבלי משיח, ייסורים. אי אפשר לקבל משיח בלי עמל. משיח ועולם הבא, שזה אחד תלוי בשני. וארץ ישראל. ארץ ישראל נקנית בייסורים. מה זה ארץ ישראל נקנית בייסורים? לא משנה מי רוצה לעלות לארץ, יש לו כסף, אין לו כסף, מיליארדר, קשרים, חצי ממשלה בכיס שלו, בעל הבית של אני יודע מה, חצי עולם, איך שהוא מחליט לעבור לגור בארץ, משמיים שולחים לו שנה, שנתיים של איסורים קשים, בירוקרטיה, בעיות, קנה בית במקום לא נכון, מישהו רימה אותו, גנבו לו כסף, לא מקבל את הוויזות, כל מיני סיפורים. הבנק לא נותנים לו, תביא אישורים, אשתך לא יהודיה, תוכיח, לכתבים מכתבים. לא מקבלים את הילדים שלו בישיבות, הוא צריך לעבור לעיר אחרת אחרי שכבר קנה בית. למה זה כל זה? פתאום עד שהוא מתרגל לחום, 7-8 חודשים לחות, כל היום הוא מזיע, מסתובב, משתגע. היה לו אוטו גדול יפה, פתאום נהיה לו אוטו יותר קטן, והבתים זה לא אותו דבר כמו באמריקה. קשה לו, נשתו קשה לה, מה הסיבה? בסוף עוברים את הקושי. ואז איך אומרים? מתגלה האור, האור בקצה המנהרה. ארץ ישראל נקנית בייסורים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מביא אתכם לארץ ישראל על הזכות של אברהם, יצחק ויעקב, לא בזכותכם. כי לי הארץ, אני הבעל הבית של הארץ. אני מביא אתכם לארץ ישראל, אבל אתם תזיעו הרבה כדי לכבוש את ארץ ישראל. 7 שנים מלחמה. הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הכנעני, כל העמים האלה, 7 עמים. 7 שנים מלחמה. מה הבעיה בשביל השם להביא להם איזה מחלה תורשתית, גנטית? להרעיל להם את המים? להרעיל להם את האוכל? לעשות שם איזה הבעבועות שחורות שכולם ימותו? מה הבעיה? יביא להם סארס. יביא להם הבעבועות שחורות, איך קוראים לכל המחלות האלה? שזה מדבק, צ'יק צ'אק, כולם ימותו, מגיעים לארץ, כולם פגרים. בעיה בשביל השם? מה הבעיה? למה היה צריך להילחם 7 שנים לכבוש את הארץ, ו7 שנים לחלק אותה? 14 שנה עד שהתיישבו סופית בארץ. ומה מעניין? השם אומר למשה לבחור, לבחור מכל שבט ושבט נציג, שבט לוי הוא לא לקח. למה? כי שבט לוי לא מקבלים נחלה בארץ. שאר השבטים מקבלים נחלה בארץ, לכו לבדוק את הארץ. אנחנו שבט לוי במילא לא מקבלים חלקה. מה צריך לשלוח משבט לוי? השם כבר אמר לנו, יש לכם ערי הלויים וערי מקלט, זהו. שבט לוי לא הולך. למה השם אומר שישלחו? השתדלות. הנה היום בימינו, השם תמיד עוזר לנו נגד האויבים. כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, זה פשיטה. כל פלגמט מבין את זה היום. בלי השם לא היה לנו שום קיום במזרח התיכון. אפילו במלחמה האחרונה עם החמאס, עם אח שימם, שאלו אותם ברעיון, אם אתם זוכרים את זה, אתם יריתם 4,000 טילים או 3,000 טילים, אף אחד כמעט לא פגע. מה אמר החמאסניק המתונף? מה אמר? האלוהים שלהם מציל אותם מהטילים. מה נעשה? אנחנו מכוונים טוב מאוד, אבל האלוהים שלהם מציל אותם. ככה אמר המתונף הזה. אז טיפש מטופש, אם אתה רואה שאלוקים מציל אותנו, אז למה אתה ממשיך לראות? הבנתם? כמו לבן. השם בא אליו, תיזהר לא לגעת ביעקב. תיזהר. די איך אומרים בארץ, די רבה עלת, תיגע ביעקב, יהיה לך עסק איתי. זה לא היה צריך להספיק לו להבין שהפסלים המטופשים שלו שווים לזבל? הוא רץ עכשיו ליעקב, איפה הטרפים? גנבתם לי את האלוהים שלי, מטופש. הרגע השם דיבר איתך, בורא עולם, הזהיר אותך.
ראית מי זה באמת, מה עכשיו אכפת לך מהפסלונים האלה? בגלל זה הבת שלו מתה. שומעים? על זה רחל נפטרה. רש"י אומר, למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? לפי שלקתה על עסקי דיבה שדיברה באחיה. מרים ואהרון דיברו על משה, על אודות האישה הכושית אשר לקח וכולי. ומרים התכוונה לטוב, כמובן לא רצתה להרע למשה, אחי האהוב הצעיר. ומרים היא צדקת, ומרים היא נביאה, ובזכות מרים יש עם ישראל שהיא שכנעה את עמרם לבטל את הגזרה שלו על התינוקות, שיפסיקו להביא ילדים לעולם. אמרה לו, גזרתך קשה משל פרו, פרו גזר על הזכרים ואתה גזרת גם על הנקבות. ואמרם הודה לה, לא היה לו גאווה. אמרם היה אדם ענב, אביו של משה, אחד מארבעה אנשים שמעולם לא חטאו, הגמרא אומרת. אמרם בנימין, ישי וכלאב, ישי אביו של דוד המלך וכלאב בנו של דוד המלך, בנימין בן יעקב אבינו ואמרם אביו של משה, אהרון ומרים, אלה ארבעה יחידים שמעולם לא חטאו. הסיבה שמתו בגלל אבון אדם הראשון עם חווה והנחש, שנגזרה מיתה על בני האדם, מוות. אם לא זה, הם לא היו מתים, כי הם מעולם לא חטאו. ואין ערוד ממית, הגמרא אומרת, ערוד זה סוג של נחש שחי באדמה. אין ערוד ממית, אלא חטא ממית, חטאים ממיתים. לפעמים יש אדם, הוא בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני סידרתי עבודה לחבר שלי, לא היה לו עבודה, ריחמתי עליו, סידרתי לו עבודה אצלנו במפעל, הוא הלך לכלך עליי אצל הבוס, פיתרו אותי והוא לקח את המקום שלי. איזה טמבל אני, איך, למה השם עשה לי ככה שאני אביא אותו למפעל שבגללו יפטרו אותי? אז עכשיו הוא מצטער שסידר עבודה ליהודי שלא היה לו מה לאכול. אבל יש כלל טיפש, אם עשית מצווה לעולם אל תתחרט עליה, כי איך שאתה מתחרט עליה הפסדת את השכר. יצאת עכשיו כרח משני הכיוונים, לא מספיק פיתרו אותך עכשיו מהעבודה, גם על זה שסידרת לו עבודה, גם עם זה הפסדת את השכר. לכן אף פעם אל תתחרט. וזה שבגלל אותו חבר במרכאות פיתרו אותך מהעבודה, זה לא בגללו, הוא היה שליח כי הוא רשע. אם הוא היה צדיק, הם משתמשים ברשע אחר, לא בו. אבל לך כבר נגזר שתפסיד את העבודה עוד לפני בכלל שחשבת להביא אותו לעבודה. רק השם עשה לנסות אותך, לראות אם תתחרט על המצווה. ניחם על הראשונות, ככה זה נקרא, שאתה מתחרט על משהו שעשית. מה שעשית טוב לעולם אל תתחרט, קיבלת כבר על זה שכר, צ'ק נרשם לך, שלחו אותו כבר, הוא כבר בדרך לעולם הבא, מחכה לך שם. עכשיו אתה מתחרט, שמו סטופ פיימנט על הצ'ק, עצרו את התשלום. גם הפסדת את העבודה, גם הלך הרווח על, על המצווה. או עזרת לאיזה בן אדם, ויום אחד הוא מרד בך, או הפנה לך את הגב, או לא עזר לך בשעת צרה, חבל שנתתי לבן אדם הזה כספים, אני אכלתי אותו, אני זה ואני זה, כל המצוות שעשית, הכל הלך. אפשר ברגע להפסיד את הכל. אסור לעולם להתחרט על מצוות, לעולם. שכר מצווה, מצווה. עבירה זה עוד עניין. עבודה מאבדים בגלל עבירות, לא בגלל שסידרת למישהו עבודה. לא בגלל שסידרת למישהו, אני יודע מה, כל מיני עזרה לפה ועזרה שם. זה שמשמיים גלגלו על ידו שיבוא לך נזק, גם זה מחושב, זה לא מקרי. בחנו אותו, הוא נכשל. אבל הסיבה שעשו לו את זה, בגלל שהוא בעצמו חייב. מגלגלים חובה על ידי חייב, מגלגלים זכות על ידי זכאי. אז עכשיו מרים התכוונה לטוב, שומעים? והשם העניש אותה וביש אותה ליד כל העם, שם אותה בהסגר, דיברה לשון הרע. מי שמדבר לשון הרע מקבל צרת. כל העם ראה שהסגירו אותה, כל העם ישב וחיכה לשבוע, התעכבו במקום שבוע. למה? בגלל שהיא עמדה והמתינה, כשהיא שמה את משה בתיבה בנילוס, היא עמדה בצד לשמור עליו. היא עמדה וחיכתה למשה, העם כולו עמד וחיכה לכל דרכיו של הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה, לטוב או לרע. אומר רש"י,
כמובן מהמדרש, שהמרגלים האלה ראו את מרים שהתכוונה לטוב ודיברה נגד משה, התכוונה לטוב, איזה עונש השם נתן לה, והם שהתכוונו לרע, היה להם ללמוד מוסר ממרים. אם מרים שדיברה טוב קיבלה כזו כאלה בושות, אנחנו שמתכוונים לטובה האישית שלנו, כי אנחנו עכשיו נשיאים, אנחנו בשלטון וכולי, ראשי העם, שומעים? אז אנחנו, יש לנו אינטרס שלא ניכנס לארץ, כי אז ירד הכוח הפוליטי שלנו. הם כבר לפני שיצאו למשימה כבר ידעו מה הם יגידו על הארץ. הם לא באים לחפש את הטוב, אלא מה? איך לא התעוררתם שראיתם עכשיו מה קרה למרים הצדקת? זה היה צריך להפחיד אתכם, זה רק הרגע קרה. איך זה לא... אדם עכשיו נוסע משתולל בכביש, חותך, עושה ימין, שמאל, נוסע במהירות מופרזת, משתולל, הרי זה רק עניין של זמן עד שהוא יהיה משותק הבן אדם הזה, עד שיהיה לו איזה פנצ'ר או הוא יחליק או איזה שמן על הכביש או איזה מישהו פתאום יחתוך ואז יהיה איזה תאונה קטלנית. אלפים של אנשים שוכבים במיטות ובכיסא גלגלים משותקים בשביל טמטום בכביש. הם הביאו את זה על עצמם, על עצמם, התאבדות. בן אדם עכשיו נוסע משתולל בכביש, פתאום הוא רואה בצד של הדרך תאונה קטלנית, איזה מישהו שוכב כולו מדמם על הרצפה, אמבולנסים פה, אמבולנסים שם, מכונית הפוכה. אדם נורמלי שרואה כזה דבר, מה התגובה המיידית המתבקשת? מהר תעית, שים חגורה ותיסע לאט כמו בן אדם, זה אמור לזעזע אותך. ראית עכשיו איזה מישהו שחרב עליו עולמו, ראית אנשים רגל מפורקת, ראית אוטו הפוך, ראית אנשים עומדים בכביש בוכים, צועקים, טרגדיה כזאת, תעית מהר ותגיד אלף פעמים סליחה השם, סליחה על הטמטום שלי שאני ככה משתולל. לפחות יום יומיים זה היה צריך להרגיע אותך. ברגע שאתה רואה בן אדם שראה כזה דבר והוא ממשיך, חותך, עוקף, עובר באדום, הרגע ראית כזאת תאונה קטלנית ואתה ממשיך כרגיל, יש לך לב, הלב שלך מאבן, אתה כבר לא בן אדם, איבדת צלם אנוש. אתם אנשים פוליטיקאים עלובים שאכפת לכם רק מהכרס של עצמכם ומהחשבון בנק של עצמכם. ראיתם עכשיו מישהו אחר שעשה מעשה, אף על פי שלא התכוון לרע, קיבל עונש קשה, ואתם מתכוונים לרע, איך זה לא ירתיע אתכם מלדבר לשון הרע על ארץ הקודש? זה עיקר התביעה עליהם. אני נתתי לכם אור אדום, אזהרה, הראיתי לך תאונה בכביש, לפני שגם זה יהיה הסוף שלך, היית צריך להבין. הגמרות מלאות, וגם הנביאים, מלאות בדוגמאות שהשם מכה בגויים כדי להעיר את עם ישראל לעשות תשובה. תכף אני אקרא לכם כמה פסוקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דרמבן אומר, יהושע בן נון מוזכר חמישי ברשימה של 12 המרגלים. סימן רבותיי שהיו ארבעה שקדמו לו והם יותר גדולים ממנו. כי זה הולך ממי שהכי גדול, תמיד ככה. אם עכשיו יש את משה וכל מיני אנשים אחרים, תמיד משה יהיה בראש הרשימה, כי הוא משה. גם היום שאתה עכשיו בא עכשיו לשבח איזה קבוצה של אנשים, אתה מתחיל מהרב הכי גדול, אל הרב היותר פחות, פחות, פחות. מתחילים מגדול הדור, כן, ודאי. אם אתה תגיד את גדול הדור כאחד האנשים באמצע, סימן שהוא בשבילך לא גדול הדור. זה ביזיון, כן? יהושע הוא החמישי. זאת אומרת שהיו אלו שהיו מעליו היו יותר גדולים ממנו, ואף על פי כן לא למדו מוסר. הוא היה יותר קטן מהם, הוא כן למד. הם היו יותר גדולים ממנו בגלל שהיו מונעים מנגיעות אישית, לא למדו. אני אתן לכם דוגמה. בדרשות הר"ן, בדרשה השישית שלו, יש את דרשות הר"ן, הוא כותב ככה: לפעמים מתחדשים מקרים בריחוק מקום ובאיים הרחוקים. לפעמים יש טרגדיות בעולם
אסונות, צונאמי, רעידת אדמה, מלחמת עולם, הירושימה ונגסאקי, אלפים של אנשים מתים ברגע, כל מיני דברים כאלה. הבורסה מתמוטטת, מיליארדים של דולרים נמחקים כל שנייה. אסונות רציניים, שיטפונות. כל זה כדי שיתעוררו ישראל אל התשובה. 500,000 איש מתו בצונאמי, עובדי אלילים, תאילנד, כל המקום. היה לא מזמן רעידת אדמה בנפאל, ביפן, מקומות של עובדי אלילים, אסונות נוראים. רעידת אדמה באיראן, 10,000 הרוגים, 70,000 הרוגים. תראה מה הולך בסוריה, כבר כמעט 1,000,000 הרוגים שם. 5-6 שנים שוחטים כל יום אנשים בלי סוף, אי אפשר לספור בכלל. כבר אף אחד לא מתעניין, אף אחד כבר לא אכפת לו מה הולך שם בכלל. אפילו הפוליטיקאים כבר לא אכפת להם. שיהרגו אחד את השני עד הסוף. אף אחד לא מתעניין. ילדים מתים שם כל יום, כבר לא שומעים על זה בכלל. כלום. כדי שיתעוררו ישראל אל התשובה ויראו, יקבלו פחד. שימו לב איך השם לטובתנו מביא עלינו פחדים, כי פחד מחזיר בן אדם בתשובה, ולא יעזור כלום מה אומרים העם וכל מיני טיפשים למיניהם. אין דבר שמניע את האדם יותר טוב ויותר מהר מפחד. יעלה לי ביוקר, אני אגמור רע, אם אני לא אתעורר עכשיו אני אבוד. זה הדרך הנכונה. כמובן, הלוואי שתעשה הכל מתוך אהבה ולא תצטרך יראה. מציאות בשטח מראה, בלי יראה לא מתקדמים סנטימטר. בלי יראה סנטימטר לא מתקדמים. וכל מי שמכחיש ואומר אחרת, אני מכחיש אותו ואני אוכיח לו שהוא טועה. מהפסוקים, אין סוף פסוקים מדברים על עירה. תראו מה כתוב כאן. זה רן, זה לא אני, רן, זה ראשונים, זה לא צחוק. ויראו ויפחדו פן יגיעם הפורענות. וואו, רק שלנו לא, השם לא יעשה כזה דבר. הרי גם אנחנו לא בסדר. מה? השם הנחית עליהם מכה. הנה כאן עכשיו היה רצח בארצות הברית, 50 גייז נרצחו ברגע. כמה ימים לפני עשו בתל אביב מצעד התועבה. במקום שהשם יביא על הגייז של תל אביב את האסון הזה כמו שהיה צריך להיות, זה היה באמת מה שצריך להיות, רק השם מרחם על היהודים, העביר את זה לאורלנדו, לפלורידה, כדי שהם יעשו תשובה ויתעוררו, יגידו הגזמנו. תראו איך האל מתעצבן שמתנהגים ככה. תראו מה הוא עשה לגויים. כמובן שהם לא למדו מוסר, להפך, הם מטריסים עוד יותר. מטריסים. והוא מאמר הנביא צפניה, פרק ג' פסוק ו' וז', הכרתי גויים, נשמו פינותם. שימו לב, אני אתרגם. הכרתי גויים, אני קוראת את העמים, נשמו פינותם. נשמו זה מלשון שממה, כל הפינות של כל הארץ ריקה, הם ברחו כולם מרוב פחד. החרבתי חוצותיהם מבלי עובר, אי אפשר לעבור שם מרוב שעשיתי שם חורבן. ניצדו עריהם, נפלו בשבי, מבלי איש מעין יושב. אין, כולם ברחו משם כמו בבל. השם החריב את בבל, איפה שהיה מגדל בבל, עד היום חורבות. כי הנביא אמר, לעולם לא תיבנה בבל אחרי שנחרב הבניין. עד היום זה תל הריסות, לא נבנה מעולם. אומר, ניצדו הריהם מבלי איש מעין יושב, אין, לא נשאר שם אחד. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. מה אומר השם? כל זה עשיתי כדי שאתם עם ישראל תראו ותלמדו מוסר. ומה אתם עושים? כשאינם מתייסרים ברעת האחרים, כשהיהודים לא מתעוררים ועושים תשובה, כשהם רואים טרגדיות על עמים אחרים, הפורענות הולכת הלוך ונסוע. הפורענות עוברת למקום חדש, לא תישאר תמיד באותו מקום, וילך הלוך וקרב, יתחיל להתקרב יותר ויותר ויותר לעם ישראל או עלינו, עד שבסוף יש פה גרום גדול או שואה או מלחמת יום כיפור. זה מה שקורה, רבותיי.
ואין ספק כי מי שרואה את כל אלו התלאות אשר הם באמת התראות השם יתברך, השם מתריע, התעוררו, התראה, ועודנו מחזיק בדרכו אשר דרך בה, הוא כמי שעובר עבירה וקיבל עליו התראה שהתיר עצמו למיטה מכאן ואילך. תרגום, כשאדם מחלל שבת לא ישר מוציאים אותו להורג, כמו שכתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מישראל. לא ישר מוציאים אותו להורג, אומרים לו, איציק, תשמע טוב, אתה הרגע הדלקת אש וזו עבירה חמורה מאוד, והעונש הזה בתורה הוא מוות. בפעם הבאה שתדליק אש בשבת, בית דין יוציא אותך להורג בסקילה. לא הורגים אותו בפעם הראשונה, נותנים לו התראה. למה? אולי הוא באמת לא ידע. אם נתפס בדיוק על אותה עבירה, דמו בראשו. אבל אם נתפס על חילול שבת אחר, משקה את הצמחים עכשיו בשבת. לא אש, צמחים, משהו אחר. עוד פעם צריכים לתת לו התראה. רק אם יתפסו אותו שוב משקה, אז הוא דמו בראשו. ואם עכשיו תפר, עוד פעם התראה. כל פעם התראה מחדש. למה? אם יש ספק אם האדם ידע או לא, אי אפשר לגעת בו. על ספק לא מוציאים אדם להורג. צריך גילטי ודאי. באמריקה יש חוק מטופש, גילטי ביונד ריזנבול דאוט, השם ללא ספק סביר. משמע, ספק יכול להיות, אבל זה לא ספק סביר, זה אחד לאלף. אפשר להרוג אותו. כיסא חשמלי, זריקת רעל, 36 רוצחים שנשפטו למוות ולמאסר עולם בכל מיני מדינות כגון טקסס ואחרות, אחרי 20-30 שנה שישבו במאסר, בדקו את ה-DNA וזה בסוף לא היה הם. חלק מהם הוציאו כבר להורג, חלק נקברו 30 שנה במאסר בבתי כלא הכי גרועים בעולם. חרב עלם עולמם, המשפחה שלהם נהרסה, ובסוף התברר שלא היה להם שום קשר לרצח, כיוון שהיום יש DNA, אז לא היה DNA לפני 30 שנה. 30 שנה בן אדם ישב בצינוק, נאנס, הוכה, גמרו לו את החיים, לקחו לו את הכל, את הילדים שלו הוא איבד, את אשתו, ובסוף באים אחרי 30 שנה מצטערים, אדוני, זה היה טעות. שומעים? היום יש שוטרים ששוטלים DNA, שוטלים, רוצים להסגיר איזה מישהו, ככה הוא מרגיש השוטר שהמישהו הזה אשם, הולך לבית שלו, עושה חיפוש, או שפורץ לו למנעול, הוא מיומן הרי לפתוח מנעולים, נכנס לבית, רואה שערות שלו במברשת, במסרק, רואה את, אני יודע, כל מיני דברים שם וזה, בא, שם את זה בזירת הרצח, עושים בדיקה, הנה שערות, ואז עושים בדיקה, ומה נהיה? מסגירים אותו, איך הגיע שערות שלך לסלון של הנרצח? מסכן הזה יישב 30 שנה במאסר בגלל שהשוטר חשב שהוא הרוצח, ולפעמים פתאום מתגלה הרוצח האמיתי, ואז הוא מתוודא, אני זה שרצחתי את ההוא, לא אותו אחד שיושב במאסר. עכשיו שכבר תפסתם אותי, אני יכול להגיד לכם. ואז הולכים ובודקים ורואים שהמסכן הזה באמת צדק, זה לא הוא. זה קורה המון, ככה זה שאין יראת שמיים. פעם בא זה אחד לרב זילברשטיין, אומר לו, כבוד הרב, אני חזרתי בתשובה, אבל אני רוצה שתורה לי איך לחפר על אבוני. אומר לו, איזה אבון עשית? הוא אומר, אני הייתי בתקופת האצל והלכי וההגנה וכו'. שלחו אותי המפעילים שלי, בן גוריון, רבין וחבריהם שהיו המפקדים אז, להצמיד פצצה לאוניית מעפילים שהגיע. לא מדובר באלטלנה, על אלטלנה הם ירו, הרגו 16 איש. עכשיו זה מקרה אחר, הצמידו פצצה לאונייה, והוא אומר המטרה של הפצצה הייתה רק להתפוצץ, היא לא הייתה אמורה להיות חזקה ולהרוג אף אחד. הם שמו פצצה בחושבין שהפצצה הזאת רק תעשה נזק ותפחיד אותם, שהשמועה תגיע לאירופה שיהודים לא ירצו יותר להפיל לארץ הקודש. למה? זה עושה להם בעיות עם הבריטים, הם רוצים להיות איתם בסדר. עכשיו אם יבואו יהודים זה עושה בעיות, צריכים לשקם אותם, לשים אותם באוהלים, לתת להם אוכל. הם לא חיפשו, הצמידו שם פצצה,
ונהרגו שם המון אנשים, ובינתיים הבן אדם הזה חזר בתשובה, ועכשיו הוא בא לרב זילברשטיין, זה מופיע בספר שלו. והרב זילברשטיין מסכן, כמעט התעלף, הוא הלך, שם פצצה והרג יהודים אחרי שהם באו מאירופה אחרי חודשים בים בסבל כמו סרדינים, הצמידו להם פצצה ונהרגו שם אנשים. שומעים מה קרה פה? נורא. והיום רבותיי, בלי תורה העולם יותר גרוע מתוהו ובוהו וסדום ועמורה, ורואים את זה בחוש. אומר הקדוש ברוך הוא, שאני מכה בגויים, זאת תהיה התראה שלך, שלכם. לא תהיה עוד התראה. אני הקטתי שם במועדון הזה באורלנדו, 50 מהם הלכו, בפעם הבאה זה יהיה עליכם. אתם רוצים להמשיך במעללים שלכם, דמכם בראשכם, שלא תגידו שלא עוזרתם. אותו דבר בדברים אחרים, רואים לאורך כל ההיסטוריה, השם מראה לך, ואז אנשים מתעלמים, ואז באה המכה, ועוד פעם מתעלמים, ועוד פעם באה המכה וחוזר חלילה. רבותיי, מידת הדין היא הרבה מעל ומעבר למה שחושבים אנשים. הרבה. הרבה מעל ומעבר למה שאנשים בכלל מדמיינים. הבעיה שלנו בדור הזה, שרוב הדרשנים פוחדים מאוד להראות לעם את האמת. פוחדים מה יגידו, פוחדים מה יכתבו עליהם בעיתונים. הרי הרשעים האלה יושבים היום, יושבים ומקשיבים לכל הרצאה אישי שעה וחצי, שעתיים, אך ורק כדי לתפוס את הדרשן באיזה מעידה, באיזה פליטת פה פרובוקטית, כדי שיהיה להם כותרת לפייסבוק למחר. אפר לפיהם הרשעים האלה. ומה עם השעה וחצי ששמעת דברי חוכמה ומוסר? לא מזיז בכלל. למה? כמו המרגלים. כי הוא כבר מראש שונא דת. הוא כבר בא בגישה שלילית, כי הוא חרדי לשעבר, שאיזה רב אחד הרביץ לו בישיבה ונכנס לו שנאה לדת, ועכשיו הוא מוסר נפש כדי להרוס את הדת בישראל. הוא לא מבין שהוא רק מעמיק את הגיהנום שלו לעד ולעולמי עולמים. הרי בסוף הוא צריך לשלם על כל הנזקים שהוא עשה באינטרנט. אחד מהם הוא לא ימלט. אחד. לא יהיה לו תקומה. זה, אף פעם זה לא ייגמר. זה, האנשים האלה ימשיכו לחלל שבת בגללו, כל מי שהושפע ממנו, מי שהאמין לשקרים שלו. לעולם הוא לא יפסיק עם העונש, הוא לא יפסיק לעולם. זה מה שכתוב בראשית חוכמה, נכנסים למדור השביעי בגיהנום ואינם יוצאים משם לעולם. לעולם, רבותיי, מיליון שנה זה עוד לא התחלה אפילו. זה מה שהם לא מבינים, השוטים האלה. הם חושבים שהם גיבורים בללכלך על רבנים ועל הדת. אם היה השם מראה להם לחצי שנייה מה הולך להיות להם על כל מילה שיוצאת להם מהפה, הם היו חותכים את עצמם לאלף חתיכות מרוב צער על הטיפשות שלהם. אבל מה, השם לא מתערב. בחירה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות. השם לא מתערב. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. השם לא מתערב. להפך, הוא נותן לך כוח. יהושע בן נון גם כן שלח שני מרגלים. כלב בן יפונה חברו למבצע הקודם, שלא דיבר רע על הארץ, ופנחס, שהוא גם כן צדיק, קנאי להשם. הם הלכו ודיברו טוב על הארץ. רחב הצילה אותם. רחב, היה לה בית בושת, היא הייתה פיקחית, השקיעה נכון. אמרה, בוא אני אחביא אתכם, שלשלה אותם מחבל, יצאו מהחלון, מהחלון האחורי, מידה כנגד מידה, השם גמל לה, היא ניצלה, התגיירה והתחתנה עם יהושע בן נון לעתיד לבוא. לא פחות ולא יותר. יצרנית לשעבר, גויה, חזרה בתשובה, התגיירה וזכתה להתחתן עם הבן אדם הכי חשוב בעולם ואחד החשובים בהיסטוריה. ללמד את כל אלה שחוזרים בתשובה ומרימים את האף, הסנופ שלהם. כבוד הרב, אל תציע לי בעלות תשובה בבקשה. כאילו שהוא זה... איזה רב מבני ברק נולד, כן? למה אתה לא רוצה בעלת תשובה? לא רוצה אחת שעברו עליה אחרים, ככה הוא עונה לי. רק בחורה שמורה שאף אחד לא נגע בה. אבל יש בעלות תשובה צדיקות, הן במדרשייה, הן פנאטיות, הן לא הולכות בחוסר צניעות, הן עשו תשובה, הן בוכות על זה יום יום. לא, לא, לא בשבילי. רק בתולה רוצה.
זאת אומרת, אני יותר צדיק מיהושע בן נון. יהושע בן נון יכול להתחתן עם רחב. רחב בשבילי, שלא תזכיר אותה בטעות. היא לא בשבילי. שומעים? דרך אגב, כתוב שהיא הייתה אחת הנשים הכי יפות בעולם, אי פעם. זאת אומרת, מבחינת יופי, אבל יש היום, לא מעניין אותם יופי. היא לא חרדית מלידה, היא לא שמורה, אל דבר איתי עליה בכלל. אבל אתה כבר בן 40. מילא, היית בן 21, בסדר. אתה בן 40. אני מספר לכם מעשה שהיה. מי שמבין את הדרשות שלי, חצי מה שאני אומר זה דברים שאני מכיר במציאות. חלק מהספרים, חלק מהמציאות. זה אחד שהמתארח אצלי, 3-4 פעמים בשנה היה בא לאסוף כספים לעניים. אמרתי לו, אתה כבר בן 40 רווק, כל ירושלים מכירים אותך. הלכתי איתך 10 דקות ברחובות ירושלים, 50 איש צעקו לך בהערצה. יש לך שם טוב, איך לא מצאו לך שידוך? כולם מכירים אותך שאתה רווק. אתה עוזר לעשרות, למאות אנשים כל שבוע. אומר לי, מציעים לי הרבה, אבל אני לא לוקח. מה? אני רוצה רק אחת שמורה מלידה. אמרתי לו, אבל קשה בגיל הזה. איפה תמצא אחת עכשיו ב-35, 4, שכל החיים שלה לא חטאה? יצר הרע, אין אפוטרופוס להריות. לא, לא, אני אמצא. אז אני אמרתי לו, מה, אתה יותר צדיק מיהושע בן נון? הוא הסתכל עליי המום, אומר לי, זה בדיוק המילים של הרב יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף. ככה הוא אמר לי. קיבל צמרמורת. עשית לי צמרמורת, אומר. ככה אמר לי רב יהודה צדקה זצ"ל, אחד מצדיקי הדור. אתה יותר טוב מיהושע בן נון? הוא לקח את רחב, אתה לא רוצה? ועד היום הוא רווק. בין 56 בערך אמור להיות היום. 55. איך אומרים? יש לפעמים שריטה שהיא עמוקה מדי. אי אפשר להעלים אותה. אז משה שלח אותם, רק הם היו רשעים, פוליטיקאים. מה טוב לי? לא מעניין אותי המדינה. קודם כל, what's in it for me? אחרי זה. שומעים? איך אמר דונלד טראמפ השבוע? ההתנתקות של בריטניה תוריד את הלירה סטרלינג. זה טוב מאוד בשביל מגרשי הגולף שלי. אני לא יודע בדיוק, כנראה יש לו מגרשי גולף שם. אז עכשיו קונים ממנו דברים שזה תוצרת אמריקה, או שהוא מזמין מאנגליה, לא יודע בדיוק איך זה עובד שם. הוא ישר עושה חשבון כמה הכסף אני ארוויח מזה. לא על זה שהעולם הולך לקראת חורבן, שכל אירופה זה תוהו ובוהו, והערבים השתלטו על אירופה, ואירופה הרי זה שולחן עגול עם שלושה רגליים. רגל אחת זה גרמניה, רגל שנייה זה צרפת, רגל שלישית זה אנגליה. רגל אחת נשברה, כמה רגליים נשארו? שניים. מה קורה כשרגל נשברה לשולחן עגול מתוך שלושה? התמוטט. ההתמוטטות כבר קרתה. עכשיו השאלה, כמה זמן עוד יחזיקו שני הרגליים האלה את המשקל? עוד מעט תשמע, גם צרפת מבטרים, גם גרמניה, ויש שם בלגן ופשיטות רגל של כל המדינות הקטנות, ונורא והיום. ואתם יודעים כמה ישראלים הולכים לסבול בגלל זה? הם אפילו לא יודעים, אבסוטים. שמעת מה קרה באנגליה? הוא לא יודע שעכשיו זה הולך להשפיע עליו. למה? הרבה ישראלים הולכים ללמוד באירופה, והם מקבלים מלגות גם, כי יש להם אזרחות צרפתית, אזרחות גרמנית, אזרחות ספרדית, אזרחות אנגלית. בגלל זה מקבלים מהממשלה שם כסף. הכל הולך להיגמר, החגיגות האלה. האנגלים בעצמם עוד לא יודעים עכשיו איפה הם עומדים. יכול להיות שהם כבר בפשיטת רגל. אי אפשר לדעת. הם לא יודעים את ההשלכות של זה. ובינתיים בלגיה וצרפת וגרמניה הם רותחות מעצבים. אל תתפלא גם יהיה ביניהם מלחמה בסוף. כבר היום הבלגים אמרו להם, רבותיי, התנתקתם מאיתנו, תתנתקו תוך יום, לא תוך שנה. לא רוצים איתכם שום עניין. היום תנתקו את היחסים, כלומר הכלכליים וכו'. לא נחכה לכם שנה עד שלאט לאט ייפרדו מאיתנו, נעזור לכם לצאת בכיף. עכשיו אנחנו רוצים לזרוק אתכם, מבטלים איתכם הכל. תוהו ובוהו בעולם, על מה הוא דואג? אולי ירוויח עוד מיליון דולר השנה מהמגרשי גולף. כן? שומעים? אותו דבר ביבי ואולמרט ואהוד ברק. שימו לב כמה כספים הם גרפו מהעשירי תבל
הנאיבים שנתנו להם הון של כספים. ומה יצא לעם ישראל מהכספים האלה? מה יצא להם? יצא לנו משהו מכל התרומות האלה של שלדון אדלסון ושל אסטי לאודר וכל המיליארדרים שנותנים לנתניהו מאות מיליוני דולרים? איך זה עזר לעם ישראל? איך כל הגבירים, דניאל אברהמס מסלימפה שנתן לאהוד אולמרט בלי סוף כספים, איך זה עזר לעם ישראל? איך? במה זה הועיל לנו? חוץ מזה שהם קיבלו כל מיני טובות הנאה וקיבלו כל מיני אדמות ומכרזים, הם זכו בלי מכרז בכלל, כל השחיתות הזאת של הפוליטיקה הזאת, ובסוף הולך ומשלם 22 מיליון דולר למחבלים של המרמרה. מי יודע מה הבטיחו להם מתחת לשולחן, כן? שתוק, שתוק, תסכים להסכם, נפצה אותך בדרך אחרת. איך אריק שרון פתאום נהיה שמאלני בן לילה? 50 שנה היה ימני מובהק. היה הפוך קושי אורו והנמר חברבורותיו, בן לילה נהיה פתאום שמאלני, נתן את כל גוש כתיף למחבלים, שישימו שם טילים? הרי הוא ידע שזה מה שיהיה והוא גם אמר את זה. אז איך הוא הסכים פתאום לתת את כל העיירות של גוש כתיף, כל החוות, כל הבתי כנסת? אדם ימני עם לב ימני, הוא מוכן לעשות כזה חורבן בעם ישראל? יש לזה רק הסבר אחד. רק הסבר אחד. משהו נתנו לו מן הצד. שתוק, תסכים, תקבל 100 מיליון דולר. שוחד. כן, שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. לא בדוק. הכל בגדר השערות. אם זה בדוק, אני אומר בדוק. זה לא בדוק. זה פוליטיקה. בין יש לך כיפה על הראש, בין יש לך זקן, בין בין לך זקן. נכנסת לזה, התלכלכת. תראה. תראה כמה דתיים ישבו בכלא בגלל זה. אי אפשר לעמוד בניסיון, רבותיי, אני אפילו שופט אותם בכלל. אי אפשר לעמוד בניסיונות. אתה בא מרקע עני, יש לך ילדים, אתה צריך לקנות להם בתים, כל מיני סיפורים. קיבלת תפקיד, סגן שר, אתה אחראי על המכרזים, באים מציעים לך איזה 10 מיליון שקלים מן הצד בתוך שנה, נזרים לך לחשבון בחוץ לארץ, תן לנו את המכרז. מה הוא עושה? אומר, במילא צריכים מישהו שיסיע, לא? צריכים מישהו שיסיע, אז אני אבחר אותו, אבל המדינה תפסיד, 20% יותר יקר למדינה, מה אכפת לי מהמדינה? העיקר לי 10 מיליון בצד, אפשר לעמוד בזה? כל מי שגיבור וחושב שאפשר לעמוד בניסיונות האלה, שיבדוק את ההיסטוריה. גדולים פי מיליון מאיתנו נכשלו בשוחד. שוחד, אתה מדבר עם בן אדם שחי עם גויה, מה שלא תגיד לא עוזר, כי הוא מקבל שוחד כל יום ממנה. הוא לא יכול לראות את האמת בכלל. בן אדם שמעשן, ואתה מדבר נגד עישון, כי זה איסור מן התורה לעשן, כי זה הורס את הבריאות, והתורה אומרת, נשמרתם לנפשותיכם. מי תמיד מתווכח בשיעורים האלה? אלה שמעשנים. כל אלה שלא מעשנים, מעננים בראש. צודק, צודק, זה הורג. מי נלחם? מי שמעשן. אתה מדבר על מחללי שבת, כמה רשעים הם? מי נלחם? מחלל שבת. או אחד שאחיו מחלל שבת, או שאבא שלו מחלל שבת. הוא נגוע בדבר. כתוב, אין אדם רואה נגעי עצמו. יש אנשים שמבינים, מה זה אין אדם רואה נגעי עצמו? שאדם לא רואה שהוא גאוותן, הוא לא רואה שהוא כעסן, הוא לא רואה שהוא עצלן. זה נגעים. בובה מייסס, שטויות. כל אדם יודע שהוא עצלן, כל אדם יודע שהוא גאוותן, כל אדם יודע שהוא עצבני, אדם יודע אם הוא בלתי נסבל כי כולם ברחו ממנו, כל אדם יודע בדיוק מי הוא. הוא יודע בתוך תוכו, הוא לא מודה אמנם. מכסה פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. אתה רוצה לחסות על הפשעים? אדם יודע מה הוא, הוא יודע אם הוא גנב, הוא יודע אם הוא עושה עבירות בסתר, הוא יודע אם הוא פרוץ בעריות, אם הוא אדם לא צנוע, אם הוא מלוכלך, הוא יודע הכל על עצמו. לפעמים אפילו יש לו הרהורים שהוא אומר, תראה איזה זבל אני, תראה איזה שפל ירדתי. הוא יודע, אדם יודע נגעי עצמו. אז מה כתוב? אין אדם יודע נגעי עצמו. זה לא הפשט. הפשט הוא ככה, רבותיי. אין אדם רואה נגעי עצמו, הכוונה יש לו נגירות בדבר, הוא נוגע בדבר. הציעו לו להיות רב של בית כנסת, הוא כבר לא יכול לדבר מילה נגד הרשעים שם, כי הוא כבר קיבל את התפקיד. עד אתמול הוא קטל אותם
יום יום אצל אשתו בבית. איך שהציעו לו את התפקיד, הוא מתחיל לדבר עליהם, איזה צדיקים, איזה אנשים טובים. אחד הרשעים נתן לו $1,000 צ'ק, הוא כבר לא מזכיר אותו ברשימת הרשעים יותר. למה? הוא אבל עדיין רשע. אדם כזה נחשב לרב. לא, זה נגעים, אתה לא מבין. אדם שהוא נגוע בדבר, זה מעבר את עיניו. השוחד, לא כתוב, השוחד יגרום לך לעשות את ההפך מהאמת. זה לא מה שכתוב. כתוב, השוחד יעבר אותך, אתה לא תראה מה האמת ומה שקר יותר. אתה כבר תאמין שמגיע לו להיות נת גילתי. שלח אותו, הוא לא אשם. בגלל שהוא נתן לך טובות הנאה, סידר לך עבודה, סידר לאשתך עבודה. אני פעם באתי לאיזה אחד צדיק במונסי, צדיק גדול, כל היום יושב בחדר ולומד תורה. הראיתי לו הוכחות על איזה אחד שקורא לעצמו רב, שהוא נבל שאין דוגמתו. מתעסק עם נשים נשואות, כל מיני דברים, נבל שאין דוגמתו. הבאתי לו ראיות, הבאתי חלק מהבחורות אפילו אליו שישמע מה הן ספרות, שלא יהיה ספקות. בסוף הוא אמר לי, אף על פי שהבן אדם הזה סידר לי לאשתי עבודה לפני 20 ומשהו שנה, ועד היום אני מתפרנס מהעבודה של אשתי, ובזכות זה אני יושב פה בחדר 20 ומשהו שנה ולומד תורה, אף על פי כן אני אהיה בראש אלה שיוצאים נגדו. זה קשה לי מאוד, אני לא ישן על זה הרבה הרבה לילות, בגלל שיש לי אליו הכרת הטוב שהוא סידר לי עבוד, לאשתי עבודה בזמן שהייתי צריך את זה כמו חמצן. אבל מה שאני רואה שהוא עושה נגד התורה, איך אני יכול לנשק את ה... להתחנף לרשעים? אבל זה אחד לאלף, כמה כאלה יש? כל אחד אחר היה מסבן אותי, לא הבנת, אל תעשה מזה ביג דיל, מה פתאום? כי הוא נגוע בדבר. זה מה שנקרא נגוע בדבר. באים אומרים לך, הילד שלך שבר את החלון בבית הכנסת. מה פתאום? זה לא היה בן שלי, זה היה בן של רובן, לך תראה. עוד לפני שהוא בירר את הפרטים, הוא נגוע בדבר, הוא לא מסוגל לקבל בכלל. אנשים יש להם רב, נגיד עשה להם, החזיר אותם בתשובה, חיזק אותם, יום אחד יצא שהוא נבל גדול. כל האמת עליו התפרסמה, הם סרבים להודות. יקברו איתו בגיהנום לנצח נצחים, לא אכפת להם. נגועים בדבר, הם לא יכולים. זה אינטרס אישי שלהם. קשה לראות את האמת, קשה להודות על האמת, זה נורא והיום מה שהולך פה. אלה מרגלים, השם אמר, זה ארץ זבת חלב ודבש, איך אתה מעיז לדבר? איך אתה מעיז להגיד שזה לא טוב? מה הם עשו? אמרו, הארץ מלאה בחומות, אנשים ענקים, כל ענף זה ככה, תאנה זה ככה, כל רימון זה כמו אבטיח. מצד אחד, הם אמרו אמת. באמת היו אשכולות גדולים, הרי הם הביאו דוגמה. הנה, בואו תראו בעצמכם, תראו איזה ענבים. במצרים ענבים כאלה קטנים, באנו לפה, תראו כל ענב כמו אשכולית. וחומות, ויש שם 7 עמים עם צבא כבד, אז מה הם שיקרו? אלא משה אמר להם, רבותיי, אני מדריך אתכם לקראת המשימה. כשאתם נכנסים לארץ, אם תראו שהם יושבים בתוך ערים וערים מוקפות בחומה, סימן שהם חלשים. מי שחלש עושה חומות. אם תראו שהם בערים מפורזות, הכוונה אין חומה, סימן שהם חזקים. מי שחזק הוא שענן, הוא לא צריך חומות. מה חומות נגד ה... אפסים האלה, אני אעשה חומות, מבצרים, בונקרים. נסראללה פחדן, שפן, יושב בתוך בונקר כבר 10, 15, 20 שנה, מתחבא, פוחד לצאת. גם שיוצא הוא משקשק, שם עליו כל מיני שריוניות, שומרי ראש, פוחד. למה? יודע, ישראלים עורבים לו שהוא עומד בקרוב להצטרף לשייח יסין. הוא יודע, אז הוא מפחד. ישראל מפחדת מהרוצחים הפלסטינאים, אין פתרון נגדם. כל עוד לא נחזור בתשובה, הם יהרגו בנו יום יום. אין לזה שום פתרון. מה עושה ישראל? חומה. חומה, הקיפו את הארץ בחומה. חומה זה סימן של חולשה. אבל אין ברירה. לא נעשה חומה, נמות פי 4. אין ברירה, אנחנו חלשים. אין לנו יכולת נגדם. במלחמה האחרונה, כל קרב פנים בפנים של חיילינו עם המחבלים האלה של החיזבאללה ושל החמאס, הפסדנו בכל הקרבות.
כל התקלות הם הרגו לנו כמה חיילים. חלקי גופות, פיצצו אותנו, פיצצו את הטנק. כל התקלות היה לנו נפגעים. לא קרה שנכנסנו וריססנו והרגנו את כולם ואין אף, אין אף נזק לכוחותינו. נגמרו הימים האלה. פעם הצבא היה חזק. מלחמת ששת הימים וכו'. אפילו יום כיפור הצבא היה חזק. היה מחדל מודיעיני. אבל עובדה שהצבא היה חזק, תוך כמה שעות עשו מהפך. מתו אלפי חיילים בגלל המחדל מודיעיני, אבל ממצב אבוד הפכנו את הקערה על פיה. משה דיין אמר, חורבן בית שלישי. אבודים, גמרו עלינו, יש לנו כמה שעות, כולנו נהיה מתים פה. בנס גדול, השם עזר לנו, הפכנו את הקערה על פיה. אני מסיים בדבר אחרון להיום. ויקרא משה להושע בנון יהושע. אומרים חזל, מאיפה בא היוד הזאת? אפשר סתם לעשות, מה זה פה? השם, יש לו שם הושע בנון, אתה פתאום קורא לו יהושע? היוד הזאת זה היוד שירדה משרי. השם החליף את השם שלה לשרה, נכון? לקח ממנה יוד, נתן לה היי ונתן לאברהם היי. היי והיי זה יוד. אז אברהם ושרה לא נחסרו. ירד עשר, חזר עשר. לאן הלכה היוד? הלכה ליהושע בן נון. שואלים, אבל שכותבים יהושע זה בא עם שווה. בראש המילה יוד יש לה שווה. שווה זה שתי נקודות. בשרי לא היה שווה, זה האות האחרונה בשרי. אין שווה באות האחרונה. מאיפה באו שתי הנקודות? התשובה היא, כל אדם שקוראים לו פלוני בן פלוני. נכון? איך היה צריך להיות כתוב יהושע בן נון? בן זה שלוש אותיות, סגול, שלוש נקודות. איך קוראים לו? יהושע בן נון. אין בן, בן. ממתי יש בן? מה זה בן? יש לזה משמעות בכלל? אלא כיוון שהיו צריכים שתי נקודות ליהוד, הפכו את זה לבית, בן. שומעים איך הכל מחושב בלשון הקודש? בעזרת השם נראה אתכם. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.